אני מזמינה לבמה את דוקטור חנן גזית שירצה על ממרחב זר למקום מוכר, מציאות מדומה, וירטואל ריאליטי ועולם הלמידה העתידי. חנן גזית בעל תואר שלישי בחינוך מאוניברסיטת תל אביב. תחומי מומחיותו כוללים למידה בסביבות מציאות מדומה, משחקי וידאו ויישום משחוק לשיפור תוצאות ותהליכים בארגונים, חברות הייטק, סטארט-אפים ומוסדות חינוך. הוא גיימר ויזם, עומד בראש המרכז הישראלי של האיגוד הבינלאומי של חוקרי משחקים דיגיטליים, מרצה באקדמיה ומנחה פרויקטי פיתוח ועיצוב אפליקציות משחקים במכללות. תחומי המחקר שלו הם חקר משחקים דיגיטליים, עולמות וירטואליים, עיצוב משחוק, טכנולוגיית למידה, גיימינג וספורט דיגיטלי. כותבת ספרו משחוק העתיד, זה שם זמני. אז חנן, אתה מזמן לבמה. שלום לכולם, אחרי הקדמה כזאת אני כבר צריך ללכת. אז טוב, אז כפי שבאנו והתכנסנו פה היום, אנחנו נדבר היום גם על טכנולוגיות חדשניות, איך הם משפרים את הלמידה שלנו, איך אפשר ליישם אותנו בכיתה. וכנתתי שם לכותרת, נקרא לזה מציאות מדומה, מציאות משחקית, ממקום, ממרחב זר למקום מוכר. איכשהו זה מאוד מתכתב עם ההרצאות הקודמות שהיו כאן, גם על ההתנסות המשחקית ב-V-Education, גם על המפות של בועז ועל המיפוי של הדברים. אתם עוד מעט תראו איך הכל מתחבר, אבל מאחר שהם כל היום יושבים, לבקשת המארגנים, נעשה איזשהו משהו טיפה שונה. מאחר שמדברים על משחוק וגיימינג וכל מיני דברים, כל שיעור שאני מתחיל, ככה זה מתחיל, כל שיעור אני מתחיל בכניסה, שיר, פעילות, מוזמנים, תפוחות כפיים. היה, מי שראה את המורים שמצחקים את התלמידים שנכנסים לכיתה? מה צריך יותר מזה? עכשיו יותר טוב? שומעים? אוקיי. טוב, happiness, זה מה שאנחנו מחפשים. מוטיבציה, זה מה שאנחנו רוצים לעורר. את כל הדברים האלה אנחנו ננסה לסכם במסע הזה, בהרצאה הזאת. וכמובן אפשר בלי ריקוד, אז בואו נדבר טיפה על הנדסת עושר, הרבה טכנולוגיות למידה ועוד כל מיני דברים טובים שמצאתי עבורכם בדרך. אז בואו נתחיל. אף אחד כזה קאבי להם, אוקיי. רגע, בוא נעשה גל בשביל הקטע. גל משמאל ימין, 2-3, ומי שמאל ימין? גל. ידיים למעלה, גל, גל, כמו במדרשים. אתם לא מסוכנים, רגע, רגע. מי פה? מוכנים? אחד ו... הופה, יפה, נצלם אתכם. ועוד פעם, צד שני. אתם מסודרים, אתם מסודרים, יופי. מצוין. אוקיי. כן, happiness, זה מה שאנחנו מחפשים. זה מה שאנשים רוצים, זה מה שאנשים מחפשים. כשמדברים על מרחב זר למקום מוכר, זה נשמע כל כך טריוויאלי, כי למעשה, בכל מה שהם מתעסקים, אתה מסתסק בלמידה של משהו, אתה מגיע לאיזשהו מקום, אתה אומר, בהתחלה זה זר לך, אתה לא מכיר. ככל שאתה נהיה יותר מומחה, אתה הופך את המקום הזה למקום מוכר, ואני גם רוצה להגיד מקום מעצים. לא ניכנס לך לפילוסופיה, אבל ויטגנשטיין אמר, אם אתה רוצה באמת לדעת להיות מומחה במשהו, אתה צריך לעשות קריס קרוס של לנסקייפ. מי שמכיר את הציטוט המפורסם שלו, זאת אומרת, מומחה מגיע לאיזשהו בעיה, הוא מיד רואה את כל נקודות המבט של הדבר, יכול להגיד לך ולתת לך פתרון הרבה יותר מהר מאשר מישהו שרק נתקל בזה פעם ראשונה. אז איך הופכים מקום זר למקום מוכר ומעצים? אז כפי שכבר שמענו בארצות הקדמות, ובהחלט דוקטור פוסט מלמד, נכון, איפה הוא? איפה הוא? הוא לא כאן? הוא אמר שף, תבטיח לי שהוא יהיה בהרצאה. איך קוראים לאפליקציה שהציגו קודם? טרסה. טרסה, יפה. אני רוצה שתלכו עם משהו אחד מההרצאה הזאת. על 5 מ"מים עומד העולם. הוספתי 2 על חנוך מרמרי בספר שלו, על אופניים. 5 מ"מים עומד העולם. טוב, ברור, משחקים, כי אני גיימר וחוקר משחקים. טוב, אז בסדר, זה אני משוחד. משחקים, מסעות, מלחמות, מסחר ומין. אלה הדברים שעומד העולם.
בתמונה שאתם רואים מאחוריי... מזון חסר לך. מסחר, זה הכל כבר בפנים. זה ברור, אה? טוב. נוסיף עוד כמה ממים, הכל יהיה טוב. התמונה שמאחוריי זה תמונה שצילמנו בטנזניה, בטיול האחרון שעשיתי. בני השבט, שהם צריכים להתבגר, הם מגיעים לגיל 13, צובעים את הפנים שלהם לצבעים לבנים ושחורים, ואז ההורים שלהם אומרים, ביי חברים, לכו תסתדרו. תלמדו, לכו תסתדרו בקבוצות. לכו תסתדרו. הם כמובן עוברים ברית מילה, ללא הרדמה, מחלימים מזה כמה זמן, ואז יוצאים. הם חוזרים בגיל 17. עכשיו אתם רואים אותם, הולכים לקבוצות. מסתדרים, צריכים להסתדר עם הראיות, צריכים להסתדר בכלל בתנאים. וזאת הלמידה שלהם. יש ספר שנקרא The Art of Learning, The Origin of Science. בספר כתוב שבעצם הטכנולוגיות המרכזיות שבהן אנשים וגם יונקים לומדים זה משחקים. והסיפורים, יש פה חיבור לדבר הקודם. ושאומנות העקיבה, עצם זה שאני צריך לחשוב, אני מסתכל על עקבות של חיה. ביקור בטנזניה, אני מנסה כולם. אני מסתכל על עקבות של חיה ואני רואה האם העקבות כאלה ככה עמוקים, זאת אומרת שהיא כבדה? האם העקבות הן רחוקים, זאת אומרת שהיא מהירה? או אולי היא חלשה, או הסיר איזשהו סימן על הסלע, ואז אני, או על הענף, ואז אני יכול לתפוס אותה. כדי לעקוב, ולעקוב, אני לא מדבר בחצי שנייה, אם מישהו עשה לי לייק באינסטגרם, כדי לעקוב ולתפוס חיה ובאמת לשרוד, לעקוב 3 ימים, 4 ימים, ולתפוס את החיה לצורך מאכל, אני צריך לפתח כישורים של בניית מודל קוגניטיבי, מה שאנחנו קוראים מנטל מודל. והמנטל מודל, לפי טענת הסופר, זה הבסיס בעצם של כל הלמידה המדעית עד היום. אז ככה, זה היה ככה רק פתיחה. אז החמישה מימים האלה, מה שקורה, כל מה שגם הציגו פה במהלך היום, אנחנו פה באירוע פדגוגיה דיגיטלית, ואני נורא שמח שאוסנת והצוות של התקשוב הזמינו אותי. אנחנו ככה מכירים ככה די מזמן, והדברים כל כך עוברים שינויים, יש כל כך הרבה שינויים בתחום, אתה לא יודע מאיפה להתחיל, אבל אם יש כן משהו שקורה, זה שהדברים משתנים בכזאת מהירות מצד אחד, מצד שני, אנחנו בעצם חוזרים לחמשת המימים האלה, כל הטכנולוגיות מאפשרות לנו כאילו לחזור, להפעיל כישורים שלא היו קודם, כי עד המהפכה שהמדעית נקרא לזה, ואחריה, אם אתה טוב בכתיבה, בקישור מה שנקרא של למידה פורמלית, היית היה שולט. היום יש לנו סטטיק ובנאל, ויש לנו את הכישרון שלהם, ויש את היוטיוברים, ויש את הגיימרים. זאת אני גיימר ואני מעלה את הממוצע, אבל יש כאילו כישורים אחרים שאתה יכול לספר את הסיפור שלך בדרך אחרת. אתה יכול להתפתח בדרך אחרת, ואני לא מזלזל בזה בכלל. כל הצעירים היום, כל דור המסכים שהמון המון אנשים מתפרנסים להעביר עליהם ביקורת, אין להם פשוט מושג על מה שהם מדברים. כי דור המשחוק, כמו שאני קורא לו, הוא דור מאוד מאוד מעניין, מאוד שמאתגר את עצמו, ועל זה אני ככה רוצה לשתף אתכם גם במסע שלי. אנחנו נדבר על הבסיס התיאורטי ממש בקצרה. אני בהחלט התכוונתי להרצאה הזאת להראות כמה דוגמאות ויישומים בכיתה, בעצם להתמודד עם האתגר שלנו, גם בתור מרצים באקדמיה וגם בתור מורים בכיתות, איך עושים את זה נכון. אני אראה מספר דוגמאות של טכנולוגיות עתידיות וגם טכנולוגיות שעכשיו מתקיימות בכיתה. ונסיים בכמה, נקרא לזה טיפים, או בעצם עקרונות יותר, ארגז כלים קצר על מסחוק של תהליכי למידה, מה שנספיק. אני חייב להתחיל אבל באיזושהי תמונה, אני מגיע מתחום של חקר למידה בסביבות מציאות מדומה. מה שעניין אותי זה מה אנשים עושים שיש להם סביבה וירטואלית תלת-ממדית, איך הם חוקרים את הסביבה. לא מה הם אומרים על מה שהם עושים, אלא איך הם חוקרים את הסביבה. זה הדוקטורט שלי, ובהמשך זה התפתח לקבוצת חקר ועניין של עולמות וירטואליים במשחקים במכון מופת. אתם רואים כאן את התמונה שלנו באי שלנו, זה האי, אני מדבר עליכם לפני 10 שנים. לפני, סליחה, 7 שנים. הייתה לנו חברה בקבוצה, אני חייב להזכיר אותה, פרופסור צילי רז, דוקטור צילי רז, זכרונה לברכה, אישה מקסימה ונהדרת שנפטרה ממש לא מזמן, אני מאוד הופתעתי ונדהמתי לשמוע, בטוח שחלקכם מכירים אותה בקהל, הייתה שותפה נהדרת לקבוצה הזאת והביאה המון רעיונות, צילי מקסימה ונהדרת, יהי זכר ברוך, היא גם דרך אגב אחת הדמות שלה מופיעה בקבוצה. זה מה שעניין אותי, וההמשך הטבעי היה כמובן אחרי חקר למידה בסביבות מציאות מדומה, שמזה יש המון לקחים לאיך לומדים ואיך אפשר ללמוד. ההמשך הטבעי היה איך לחקור משחקים, מה אנשים עושים במשחקים. בני נוער, אנשים מבוגרים,
בתחום שלם. אתם רואים מאחור את הבן שלי, משחק גם ככוכב NBA וגם משחק בעולם האמיתי. ועניין אותי שאלה, איך זה עובד? האם יש העברה? איך מתפתחים קישורים לימודיות בתוך המשחקים? מה לוקחים מתוך המשחקים? ילדים בני נוער לוקחים משהו אחד, מבוגרים לוקחים משהו אחר. אמרו לי, אל תיגע בעברה. טרנספר, עזוב אותך, אני תחום מסובך. אבל ראיתי שיש. אז מה עושים? איך בודקים את זה? איך חוקרים את זה? זה מעלה המון שאלות של בחינת הדברים וניסיון למצוא כלים מתאימים לבדוק בכלל את העניין. חקר משחקים דיגיטליים, רק בקצרה, זה חקר משחקים דיגיטליים. מה שמעניין בו, לדעתי, זה המהפכה הכי גדולה שקיימת היום. התעשייה שמובילה את העולם, אני אראה את זה בהמשך, היא תעשיית הגיימינג. זה חומרה, תוכנה, צפייה, אי-ספורט, ספורט דיגיטלי. כל הדברים האלה מקדמים את טכנולוגיות. זה גם מנוע מצד אחד, טכנולוגי, וגם מנוע חברתי. והחקר משחקים דיגיטליים, חוקר מנסה לענות על השאלות האלה, שאתם רואים כאן למעלה. אני אשתף אתכם שלשמחתי משרד החינוך הרים את הכפפה, אתם תראו, ייתן לכם הצצה בלעדית לפרקי סדרה, תוכנית שהכנתי עבור משרד החינוך במסגרת אקדמיה ברשת, שודר שבוע שעבר במסגרת למידה בחירום, זה נקרא משחקים לעתיד או משחקים לעתיד. אני הבאתי פה נציג אחד או שניים שתוכלו לראות, זה יעלה ביוטיוב בחודש הבא, תוכנית שלמה, 10 פרקים, 25 אייטמים, על כל התחום הזה, מלמידה, מציאות מדומה, מה עושים גיימרים היום, ניפוט מיצוסים ודברים אחרים, וגם פה אתם תוכלו להתרשם מזה, או שנספיק. אז כשמדברים על מיצוות מדומה, מדברים על המון חברות שמנסות לתפוס את מה שנקרא את השור בקרניו. אחד מהם זה, נמצא כאן למעלה, מרק צוקרברג, שבעצם מה שהוא בא ואומר, את הדבר הבא. אני אעשה לי אובליזה, אם אני פרסה, אוקיי, בכנס קונקט 2016 האחרון הוא הציג את ה-Virtual Reality החברתי, Social VR. תקשיבו, זה... הוא מצלם, הוא שם את המסכה ושני החברים מצטרפים אליו. Hey guys, how's it going? Oculus Rift, מי שמכיר. Hey, Mark. You guys too, you know, your avatars look a lot better than the last time that you showed me. תראו, הדמויות כאן, לראות כאן מצוירות, אבל עדיין, זה כאילו, תחשבו, זה הולך להיות העתיד במקומות העבודה, בבילוי. זה הוספה שכבה של מציאות, פלוס אנשים שמציאים במקום אחר לגמרי. מין ריבות כזה, גם וירטואל ריאליטי, גם אוגמנטד ריאליטי. עכשיו הוא בכנס, אבל כזה הוא עובר, בואו שנייה נעבור למשרד. נורא סקרן אותי, איך נראה המשרד של מרק צוקרברג? אני יכול לראות את זה? אני יכול לראות את זה? אנחנו רואים פה דמויות של אנשים שאיתו אחד במשרד, ועוד שנייה הוא יעבור למשרד שלו, ואז הם ילכו ו... בחרו את המאדים. מה שאתם רואים פה זה ייצוגים של אנשים אבטארים, של אנשים שגם חושבים את המשקפיים, והם יחד איתו בתוך המציאות הזאת שנוצרת. מרחב חדש שנוצר, נראה די לא... אנחנו קוראים לזה פידליטי נמוך. ואת אין ייצוג אמיתי של מציאות ככה, כמו שאנחנו מכירים, פנים, שיער, אבל עדיין זה נותן תחושה נורא יפה של האבטאר, של הדמות הזאת, של היצגן, כמו שאנחנו קוראים. הנה, בואו נראה, הנה, כאן, הנה הוא עובר עכשיו. זה המשרד של צוקרברג שם, במיקרוסופט. הם עוברים לכאן, הם משחקים, הם חוקרים, הולכים ביחד עכשיו, חוקרים לתלת מימד את מאדים, כל הדברים ש... אמר, 5 מימים בנו העולם, כל המימים האלה נכנסים עכשיו, חוזרים חזרה אלינו בצורה חזותית, בצורה מהירה, בצורה נגישה, כמו שהיה פעם. מטכנולוגיות מאוד חדשות. חוקרים מודלים, נכנסים למשרד. אוקיי. אוקיי, זה המשרד שלו, ראינו. בעצם אני קורא לזה המציאות המשחקית, כי קשה נורא לדעת, בעצם זה משחק, זה מציאות מדומה, זה מציאות רבודה. אתם בוודאי מכירים את הולונס של מייקרוסופט? הם מכירים? אוקיי, אז בואו נראה. נקי, פשוט אני צריך לעשות ממש הכירות קצרה עם כמה טכנולוגיות. אוקיי.
הולונס הציגו טכנולוגיה יחד עם מיינקראפט שזה מאוד מתחבר Epic portal into a 3D Minecraft world right on the wall. חברה קטנה, שנייה, מייקרוסופט, הולונס, זה שוב, משקפי מציאות רבודה, שאתה מוסיף לך שכבה על המציאות. מה שאתם רואים זה מנקודת מבט של המשתמש. מה שאנחנו רואים בעצם, שאם היינו היום, כל מי שמתנסה, גם אני לפעמים מציג כל מיני דברים, ודברית שעולה לי את הנורא, אתה צמוד איזה משהו, יש לך עוד קוד QR או איזשהו משהו שאתה מבוסס מיקום, שאתה צריך להיות סטיל, להיות במקום כדי לראות משהו. כל הטכנולוגיות העתידיות הולכות להיות כמו שאני משוטט במרחב, אני כאילו מוסיף לי שכבה, אני יכול לנוע במרחב עם הטכנולוגיה, עם המשקפיים או עם הסמארטפון, ולזוז במרחב. מה שאנחנו רואים כאן את הייצוג של מיינקראפט, מייקרוסופט משתמשים, קנו את מיינקראפט, יש גם מיינקראפט אדיוקיישן, נגיע אליו עוד מעט, והם משתמשים בזה לצורך בחינה של טכנולוגיות וירטואל ריאליטי ובינה מלאכותית. זה הולונס. אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים לעשות זומים, הוא מסתובב מסביב ועדיין הוא רואה את כל הייצוג, הוא לא כאילו קבוע במקום, צריך לשקפוץ לו משהו מהקוד QR, כזה התלת ממדי מי שמכיר, הוא פשוט זז, רואים את המרחב, הוא יכול לשחק, לשלוט, לדבר עם חברים, זה מייקרוסופט הולונס. תבינו לאן העולם הולך. ועכשיו אני חייב להראות לכם את זה. אני לא נכבה את זה. טכנולוגיה נוספת היא מאוד מעניינת. זאת אומרת, זה הולך לשנות את האופן שבו גם. אני רוצה להבין, המיינקראפט לא נמצא שם באמת. זה רק מה שהוא רואה. מה שהוא רואה, הוא רואה שולחן, אין כלום על השולחן בעצם, אבל יש ייצוג. יש ייצוג על השולחן, וגם האחרים רואים את זה. מי שנמצא שם בתוך העולם, מחוץ לעולם. זה בתוך משקפיים, הולונס זה נקרא, בפידליטי מאוד מאוד גבוה. ואז בעצם אני יכול ליצור מציאויות של שיתופי פעולה בתוך המרחבים האלה. אנחנו מדברים על כך שיש לנו וירטואל ריאליטי, אוגמנטד ריאליטי, והיום אנחנו קוראים לזה מיקסט ריאליטי, כי אתה פה לא... מי שאמר פה, אני לא יכול לדעת אם זה מציאות או לא מציאות נכון, כאילו יש לך כבר בעיה. מה אמיתי, מה לא אמיתי, לשם אנחנו הולכים. היה לי הכבוד לפגוש את ג'וני לי. את ג'וני לי ב-2011, ראיתי את הווידאו קליפ שהוא עשה, שהוא פשוט עשה האקינג של הווי. זוכרים, היה פעם ווי כזה ששוברים טלוויזיות איתו? אתה משחק ביליארד, פתאום השאלה טף לך על תוך הטלוויזיה. ג'וני לי, מה שהוא עשה, הוא הפך את הכיוון, היה בסטנפורד, סטודנט בסטנפורד, יש שם חיישנים כאלה של, מה שנקרא, אם אני לא טועה, איך נקרא, אינפרד, כן, אינפרד, יש שם חיישנים כאלה, אתה שם אותם בטלוויזיה ואז זה קולט את החיישן, שהחיישן הוא בעצם מה שיש לנו באוטו. באוטו יש לנו חיישן כזה בעת שיש תאונה, החיישן מזהה את המהירות והכרית האוויר נפתחת, יש את זה בווי, מה שהוא עשה הפוך, לקח משקפיים כאלה ב-$20, שם את האינפרד, לקח את השלט ווי, שם אותו על הטלוויזיה, ויצר סביבת וירטואל ריאליטי מטורפת. מיד כמובן חברה קטנה גייסה אותו, ששמה גוגל, ואני פגשתי אותו בכנס דיגיטל השנה, פשוט בחור מדהים, צנוע, נחמד, והוא היום אחראי על טכנולוגיה שנקראת טנגו. שמעתם? טנגו זה ריקוד, צעד אחד קדימה, שתיים אחורה, אבל זה גם טכנולוגיה מאוד חדשה, ועל דיידרים. אז אני אציג לכם את טנגו עכשיו, וכל מי שידבר איתי על מיפוי מרחב ומרחבים, תראו לאן הכיוון הזה הולך. טנגו, מה שעושה, זה את הדבר הבא. מיינקראפט היה לנו, יהיה לנו עוד מעט. טנגו, טנגו, דיידרים. איפה את הטנגו? בואו נסתכל על דיידרים, זה די דומה. דיידרים זה גוגל, אז היה לנו את מייקרוסופט עם אוקלוס ריפט, את פייסבוק עם אוקלוס ריפט, VR, מייקרוסופט עם הולונס, ויש לנו את גוגל, חברה קטנה, כן, כמובן, ענקית, עם דיידרים וטנגו. מה שקורה בטנגו, למעשה, הסמארטפון שלך הופך לסונאר. זוכרים את הסונאר שיש, מכירים איזה סונאר שיש בצוללת שממפה את כל השטח? אתה לוקח את הסמארטפון שלך, יש לו רכיב מיוחד, ואתה מסתובב במרחב, והוא פשוט הופך את המרחב תלת ממדי, משדר לך אותו, ויש לך את המרחב בתלת ממד. לא להאמין, על זה אתה יכול להלביש שכבות של משחקים, אינטראקציות,
עולמות, מה שאתה רוצה, אתה יכול להלביש על זה, כי זה מתחבר עם כל הפלטפורמות הקיימות. נכון, היום יש חברה אחת שמייצרת את זה, את המכשירים האלה, זה בא עם אייקון קטן שנקרא טנגו, על המכשיר עצמו מאחורה, חברת לנובו. אני מאמין שתוך שנתיים לכולנו יהיה את זה במכשיר. די מפחיד, די מדהים, אבל קיים כבר. ואתה גם בחדר יכול להסתובב ולראות דברים ולמפות אותם, אתה יכול להוסיף דברים, ואתה יכול להוסיף משחקים, אתה יכול לשחק עם אנשים אחרים, אתה יכול למשל שאתה הולך לאיקאה ואתה מחפש, אני אומר רגע, אני מחפש עכשיו מנורה לשים, שייתן במרחק מספיק טוב מהכורסה. האם היא בגובה של הכורסה? עכשיו, באוגמנטד ריאליטי היום אני לא יכול לעשות את זה. עם טנגו אני יכול לעשות את זה, אני פשוט שם את הדבר הזה, הולך סביבו, כי זה, אני... זוכרים את החמישה ימים האלה, אני עושה מסע במרחב, אני, אין לי בעיה לנוע, לזוז, ועדיין הייצוג נמצא במרחב. אז זה טנגו, זה הולך להיות מאוד מאוד חזק בשנים הקרובות, וגם די דרים של גוגל. שתי החברות האלה רבות על היוקרה ועל הפיתוח. אז זהו, אז הבסיס התיאורטי בעצם, מן הסתם אתם מכירים את מיל גרם, אבל מיל גרם אמר ככה, אנחנו צריכים להסתכל ולראות עד כמה מהעולם הווירטואלי או מהעולם שסביבנו מיוצג ונבנה על ידי המחשב, ויש מין סקאלה כזאת שאומרת שאם כל העולם ביציר מחשב זה וירטואל ריאליטי, וגם חלק ממנו זה AR, אוגמנטד ריאליטי, כן, זה שכבות על המציאות, ואם זה עולם פיזי, זה עולם פיזי, אבל אנחנו הולכים לכיוון של עולם שהוא בעצם מיקסט. שהוא משולב שני הדברים האלה, זה מיל גרם, רק בשביל הקטע התיאורטי שככה נדבר. אבל לי חשוב ככה לקבל ממכם איזושהי אינפורמציה ככה ולראות עם מי אני פה מדבר. אז אין הסנדלר והגיימר הולך, מה שנקרא, הסנדלר לא הולך יחף, והגיימר לא הולך בלי שום משהו. הכנתי לכם איזושהי פעילות, סקר קטנה, נחמדה. בואו נראה, מה שאני מבקש עכשיו שתעשו זה את הדבר הבא. רגע, נסדור פה, ככה. רואים את זה על המסך הגדול? אוקיי, מה שאני מבקש זה, תכנסו לאתר menti.com menti.com, פשוט, עכשיו נראה אם זה יקרוס, מי שאמר פה 70 אנשים קרס, אני אומר פה עכשיו אני רואה אתכם, אני נראה למטה שאני אוכל ככה להיות יחד איתכם בזה, מסתכל גם למעלה ולראות. אוקיי, אתם צריכים לראות את המסך הזה, דרך כלל זה המסך מתוך התוכנית, תוכנית ספציפית רק על וירטואליטי, עם סטודנט שלי, עומר, שבונה אסקייפ רום וירטואלי באפקה, עם טורבן. עומר, סליחה. אוקיי, עכשיו, אתם יכולים להחליט, אני מבין, הקהל פה שבוי, כאילו, מישהו יגיד לא, כאילו, לפדגוגיה דיגיטלית, אנחנו יכולים להגיד, האם זה מסק... אם אני סקרן, האם אני אוהב, האם אני חתול סקרני, רוצה לעלות שאלה? אתם רואים, זה עולה. אוקיי, רק שני אנשים, אוקיי? אוקיי, תמשיכו, אתם יכולים להצביע, אני פשוט רוצה לראות את האפקט, רואים? אתם רוצים, זה, האפליקציה הזאת נקראת מנטי, אפליקציה נורא נחמדה. החבר'ה משוודיה פיתחו אותה, אני השגריר שלה בארץ, אז כך מי שירצה להשתמש בזה לצרכים שלו, לקבל חשבון פרימיום, אני אשמח לאפשר את זה. זה ממש לקבל איזושהי אינפורמציה על איזושהי תמונה, אוהבים, לא אוהבים, לייק, לא לייק, אין פה אותה לא לייק, אבל יש פה שאר דברים. אוקיי, החתול זה סקרן, סקרנות, לא? השמן שאכלת החתול. או שאלה. אין בעיה, אני אוכל לעשות מה שאתה רוצה. אם הייתי יכול לשים שם אריה, גם הייתי שם. אוקיי? אוקיי, אנחנו רואים עכשיו, בואו נראה מה קורה. הופה. הרבה לייקים, יש גם שאלות. אני מבין שיש פה 8 אנשים מאוד סקרנים. חתולים גם עולים, אתה רואה, זה כאילו אפקט נחמד שמאפשר לי להבין מה קורה לאנשים בזמן אמת. אוקיי, בואו נתחיל, לא התחלנו כלום, לא עשינו כלום פה, אוקיי. בואו נראה... יפה. דרך אגב, יש לכם יותר מאפשרות אחת להצביע, אז מן הסתם לא כולם יצטרפו, אבל מאחר שאני זה שמנהל את זה עכשיו, יש גם אפשרות אוטומטית, אבל אני עכשיו מנהל את זה, בואו נעבור. עכשיו אמור להשתנות לכם המסך, ואתם אמורים לראות מה זה למידה בשבילך במילה אחת. אנחנו עוסקים בלמידה, לא? אוקיי, אז בבקשה, אני מבקש מכם להצטרף. זה משחוק של הרצאה, ודאי. וואו, איזה יופי. עכשיו תראו, ככל שהדברים יעלו, אתם תוכלו לראות מספר המשתתפים. יש פה יותר מ-9 אנשים. דרך אגב, אני בסוף שיעור, אני נותן פידבק על ההרצאה, כשאני מעביר הרצאה, או גם באוניברסיטת תל אביב, במקומות אחרים. אומרים, תקשיבו, אני רוצה לכם פידבק. מה היה לנו בשיעור, איך היה, מה למדתם, מה הקשיים שהיו. נניח יש 25 תלמידים. אני רואה פה, על המסך, שיש לי 10. 15 לא משתתפים פעילים. אני אומר, תגידו, אתם לא רוצים לעשות 5 דקות לפני סוף השיעור?
מבינים את הקטע? רגע, המנדי הזה פתוח, חנן? אוקיי, זה אולי, תעשו אולי רפר שם משהו. אוקיי, אנחנו 35 אנשים, נהדר, וואו, תראו איזה יופי, שינוי, התפתחות. נפלא, מישהו יכול לצלם את זה, כאילו שאין לנו תיעוד של זה, אני אשמח. רגע, זה בהתאמה למספר ה... יני, יני. מי שנכנס, אנחנו רואים אותו, ויש... לא, אבל הכי הרבה אנחנו שינויים. כן, מכירים את הענן מילים, ככל שאנשים אומרים את המילה, יותר אנשים בחרו במילה מסוימת, אני פשוט לקחתי פה, כשאני מציג לכם את זה, כמובן סיכון. מישהו כאן יכניס לי פה כל מיני ניצויות לא אמיתיות, כן, מילים כאלה לא נרדפות וכן הלאה, שמתחרזות עם דקס, אבל לא משנה. אני מניח שאתם לא מבינים, לקחתי פה שום סיכון, אבל שמילים לנו בסדר. וכל השכלה, יפה, גדילה, שינוי, פתקו, זה יופי, תהליך. זה מה שאנחנו רוצים לעודד אצל הסטודנטים שלנו. אנחנו רוצים ליצור אצלם שינוי, תהליך, כל מה שאמרתם. כל מה שאמרתם, כל כך נכון. אוקיי. עכשיו אנחנו באותו ראש. יהיו אחד יופי. טוב, אני רוצה לדעת, באמת, אתם צריכים לענות בכן ולא, או שבכלל לא יודע מה זה אבטאר. זה המוש, אתם אמורים, התחלפה לכם שאלה. כי אני שולט בזה כרגע. אני רוצה להבין כאילו כמה אנשים מחוברים עם העולם שאני חי אותו ביום יום. ברגע שנגיע ל-30, אני אראה את התוצאות. וואו, איזה נהירות, כל הכבוד, איזה שיתוף פעולה, אתם 10. וואו. יותר, האינטרנט עובד, מי אמר? אוקיי, 33, כשנגיע ל-40? אוקיי, להראות תוצאות? אוסנה, מתי להראות תוצאות את קובעת? להראות, אוקיי. מראים תוצאות. אוקיי. וואלה, זה התוצאות. דרך אגב, בשאלון הזה אתם יכולים לעשות, זה משחוק של הרצאה, כן? בשאלון אתם יכולים במקום שם של משהו לתת תמונה של משהו, אתם תראו את זה בהמשך. אוקיי, אז אני מבין ש60%, אולי אפילו יותר, לא התנסו באבטאר או במשחקים, וזה בסדר גמור. יותר מזה אני אגיד לכם, לכן ספוילר של ההמשך. דיברתי עם מישהו שעוסק בווירטואל ריאליטי בחינוך ולמידה. אמרתי לו, גם שאלתי פה את תגלה, אני חושב, איפה? יש 10 מרצים, טכנולוגיות נפלאות, מה שהראיתי, ויש עוד הרבה יותר. מתוך 10 מרצים, כמה יבחרו להשתמש בזה, להביא את זה לכיתה? הוא אמר לי, 1 או 2. אחד או שניים, זה הכל. מפחדים, קשה, עוד מעט נדבר למה. למה זה כל כך קשה, ננסה לפצח את זה. אוקיי, יופי, נהדר. מה זה אבטאר? מה זה אבטאר? גם בכלל לא יודעים. אוקיי, יופי. אוקיי. מה דעתך על שילוב AR, VR או גפול ריאליטי בכיתה? מה דעתך? האם אתה בעד, נגד, פשוט הצבעה פשוטה? עוד מה השאלה? מה דעתך בכלל על ה... אני מניח שכולם יודעים על מה. מה שהראיתי קודם, טכנולוגיות כאלה מתקדמות, וירטואליטי, מיינדקראפט ואחרים. בקטנה, לא, אוקיי. הרבה ועד, יש כאלה שאפילו לא, אוקיי. אבל אתם מבינים, כאילו, אני יכול כאילו לקבל פידבק מיידי, זה משחוק של תוכן, אני ישר מקבל פידבק מיידי, אני יכול להגיב לאנשים, במקרה הזה אני יכול להגיד. אוקיי, יש פה חלק מהאנשים שעוד לא בטוחים על מה מדובר. אני מבין שחלק מהאנשים פה לא יודעים עוד על מה מדובר, ואני צריך להרחיב על כך בהמשך. בסדר? גמור. מצוין. עכשיו, תעזרו לי, בבקשה, תעזרו לי לפצח את זה. אני חשבתי על סיבות, בטוח שאני אקח פה כל אחד ויחשוב על הרבה יותר. אתם יכולים להצביע לכם על יותר מדבר אחד. למה כל כך קשה ליישם את כל הטכנולוגיות הנפלאות האלה בכיתה? המילה הראשונה שאני חשבתי עליה, תקשיב, זה עול. זה עול, מה אתה שם עלי את העול הזה? רונית אשתי מורה, אני יודע בדיוק מה היא עושה. צריכה לבדוק תלמידים, נוכחות, משהו, לא משהו, ציור בוחן, ציור מבחן. מה אתה מביא עכשיו טכנולוגיות? מה? מה אני אעשה עם זה? עול. זה פשוט לא... זה אמור לשרת איזשהו משהו, אבל זה לא טוב, טוב לי. חשבתי על עול. אוקיי, אתם רואים, דרך כלל אתם רואים שזה משתנה בזמן אמת. יקר מדי, מסובך מדי, למי יש זמן? אוקיי. יופי.
רואה, בזה זמן אמת משתנה, אנחנו עוד נראה את התוצאות, כשנגיע ל-40, 30 ומשהו כל ההצעות. רואה, אתם יכולים לראות איך זה עובד, איך זה מסתדר? שבט, לא יודעת. רגע, שבט זה... שבט זה טוב ושבט זה רע. שבט זה הרבה עול או שבט זה רע? שבט זה הרבה עול, זה הרבה עול, איזה? אפס עול זה כלום, אפס זה כלום, ושבט זה הכי הרבה עול. זה מאחד עד שבע, לדעת כזה פשוט. בסדר, אוקיי, אפשר לשנות, לקבוע. אוקיי, אנחנו רואים למי יש זמן שבעיית הזמן פה הכי קשה, אוקיי? וואו, 30, קודם כל, חבר'ה, אני רוצה, עזבו את הסמארטפונים, דברו עם בן אדם, איך בנדק אומר, לחיות כפיים לעצמכם, אתם משתפים איתי פעולה, לא ציפיתי, לחיות כפיים, לחיות כפיים, לחיות כפיים. חכים לאורך הצהריים, בסדר, הבנתי, אוקיי. עול, יקר מדי, מסובך מדי, למי יש זמן? אוקיי, בטוח שיש עוד שאלות, כן. חנן, אני משתמש בכיתה משהו דומה לזה שנקרא SMS-SIT. יש הרבה. המנטי הזה הוא זמין? מה שאמרתי, אני השגריר שלהם בארץ, ואני אשמח לתת לכל מה שהוא עושה. לא יש שום דבר, אני נותן את זה כרגע. דבר איתי. אבל לא, זה אחר, שלא תכנית אחת, אבל זה, זאת אחת, יש המון, יש סוקרטי ויש המון המון דברים. יש תשובה אחרת שלא מופיעה פה, בבקשה. אין בכיתה. אין בכלל את התנאים, אתה אומר. מצוין, אני צריך להוסיף אותה, פעם הבאה להוסיף אותה, אני מסכים איתך. מה זה אין, אין מחשבים? הרי כל אחד יש סמארטפון היום. לא, הדעה לא באה לידי ביטוי, זאת הבעיה. מה זאת אומרת? מה אתה מתכוון? לא חשבו על זה, להשתמש זה בכיתה. בכלל לא ידעו על זה, אוקיי, בסדר. לא, ידעו על זה, אני יודע על זה, אבל לא חשבתי... לא חשבת, בסדר? כן, יכול להיות גם. אוקיי, טוב. הצלחנו. ברור. זה חלק מהעניין. טוב, אנחנו... נעצור כרגע את זה, ונמשיך. אנחנו צריכים לפצח. אנחנו צריכים לפצח את העניין הזה, של יקר מדי, מסובך מדי, זה עול ואין לי זמן. זה מה שאני רוצה לעשות להעביר לכם פה. דוד מדוסר, אני פשוט למדתי באוניברסיטת תל אביב, לכן הכי נוח לי להביא את האדם הכי קרוב, עם התובנה הכי יפה שמצאתי בעניין הזה. לגבי וירטואל ריאליטי. אוקיי? וירטואל ריאליטי בעצם מכניס אותנו למקומות אחרים שאנחנו לא יכולים להיות בו. ואז אני בעצם משכלל את הידע ואת הניסיון שלי, זה מופיע בספר לקראת ה-121 שערך פרופסור דוד חן בזמנו. הכל נכון, קיים, זה מה שטוב בציטת הטובה. וכשאני אומר, דיברנו על כל המיתוסים של בזבוז זמן ואחרים, אני לא אתייחס לזה היום, כי זו הרצאה נפרדת על גיימינג ועל משחקים, על דור על משחוק, אבל אין ספק שאפשר גם לנתץ את המיתוס הזה של בזבוז זמן. אבל אני רוצה להגיד מה המטרה שלנו? המטרה שלנו ליצור או להביא למצב שסטודנטים, תלמידים, ואפילו גם אנחנו אוהבים את מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לעשות את זה. יש לנו מוטיבציה, להגביר את המוטיבציה, מנוכחות ועד לעשות פרויקטים ברמה גבוהה. אז אני רוצה להראות לכם שמבחינה תיאורטית, יש בסיס נורו-פיזיולוגי מאוד חזק לעניין הזה של הנאה במשחקים ווירטואליטי. זה מתחיל מזה שהמוח שלנו מתוכנת, יש לנו 40%, 45% מכל, מהמוח, מהקורטקס, סליחה, מה אני אומר 40? 60% מהקורטקס, מרכזי הראייה. המוח שלנו מתוכנת, בידרמן נראה זה במחקר שהוא עשה, ב-UEC, המוח שלנו מתוכנת לראות דברים חדשים ולא צפויים. אתה נהנה מזה שאתה רואה דברים חדשים ולא צפויים ומהירים. אוקיי, הבנתי, עכשיו על המקנדי קראש או כזה קראש. זה בסיס, זה כאילו, אין מה לעשות, זה מה שקורה. יש עוד כל מיני ציטטות מאוד מעניינות, שאם אתה חוזר על עצמך ועושה כמה דברים, אתה תלמד יותר טוב דרך משחק משאר בכל דרך אחרת. אפשר להתווכח על זה, אבל אין ספק שאתה מוסיף את הפן, זה נכנס. ופה לכל מי שעוסק בחינוך מיוחד, כי ככה בגשתי כמה אנשים בקהל ובכלל, היום יודעים, זה מחקר, מחקרים שפורסמו רק לאחרונה, שמשחקי המחשב הם כמו ריטלין. ריטלי דיגיטלי, זה מה שקורה במוח לאנשים שמשחקים במשחקים. זה מפעיל בתוך האמיגדלה, באזור האמיגדלה זה כאן, פה. כאן, זה האזור של האמיגדלה. זה game based, זה לא game based, זה game based, זה self-oriented, the puzzle. מגבירים את הקשב, כי כשהמולקולה דופמין משתחררת במעגלים, יש מסלול של דופמין בתוך המוח, נורו טרנסמיטור, זה מדכא את הפרעת הקשב, ואז אני יותר קשוב.
כשאני לומד בצורה הזאת, הציון שלי עולה ב-15 נקודות, בממוצע שנתי, עשו מחקר מאוד גדול, אז כמו ריטלין, זה עוזר לי להיות מרוכז וקשור, זה מה שאנחנו רוצים, אז זה מה שקורה במוח שמשחקים עוד, שאתה נמצא בתוך אוויר של ריאליטי. זה לא ממכר? רגע, ברור. אנחנו רוצים את הקנדי בלי הקראש, זה כל הפואנטה, ברור. שזה יש טכניקות, איך לעשות את זה, את צודקת 100%. ההתמכרות ולא התמכרות, אבל זה מה שקורה במוח. דופמין משתחרר, ולמעשה אנחנו מקבלים תגמול ורוצים לעשות לפעול את זה, לעשות עוד ועוד. יש הבדל בין זה לבין סרט, לא ארחיב על זה, אבל אין ספק שזה גם מגביר את המוטיבציה, מצבי הדרכה, מצבי טיפול באנשים, במקרה הזה חולי סרטן, בני נוער שהיו נגד טיפול, נגד בכלל התערבות, נגד גישה חיובית לטיפולים, ברגע שנותנים להם להתנסות במשחקים, זה משנה את הגישה שלהם. גם 3 חודשים אחרי שההתנסות, ההתערבות הטיפולית נגמרה, הם עוד עשו את זה, הם עוד היו בגישה חיובית. זה מה שעובד עליהם. קצת משהו טיפה תיאורטי, אני לוקח את אריק זימרמן, הוא התארח פה לפני 10 שנים, דיאנה סילברמן, גם זיכרונה לברכה, שהקימה פה את המסלול לפיתוח משחקים בבית ברל, הזמין את אריק, אריק הוא חבר שלי, הוא מהגיימלאב בניו יורק, והוא הוציא ספר שנקרא Rule of Play, ויש לו ציטוט נפלא, וגם מתוך הספר של The Gameful World, יש כאילו, יש ספר ממש על גמיפיקציה ומשחוק של דטרדינג, אז זה ציטוט מתוך הספר. אנחנו כבני אדם, מכונות אנושיות, רגילים לשחק, ומאוד יפה. ואנחנו הדור שגדלנו ממשחקי המחשב, כמובן. מדיום במשחקים הוא שונה מכל מדיום אחר, כי יש בו כוח שהוא שובר מצד אחד מחסום של שפה ותרבות, ומצד שני, אתה גם השחקן וגם הבמאי. אתה גם שולט בנקודות המבט, בזוויות, בתהליך, בדרך, באינטראקציה. זה מה שקורה במשחקים. אתה מקבל החלטות. אתה יכול לשחק כוכב קולנוע, אתה יכול להיות כל דבר שתרצה. אתה יכול להיות לוחם בבטלפילד 1, להתנסות בקרבות אמיתיים. בבטלפילד 1 זה אחד המשחקים הכי מצליחים היום בעולם. אתה יכול פשוט להתנסות בקרבות אמיתיים במלחמת העולם הראשונה, פשוט לעשות מסע בזמן מרחב. וכמובן, כבר היה גדול מכולם שאמר, אפלטון, מה זה משחק? זה מתכוון משחק רגיל, אבל משחק דיגיטלי אפילו יותר, כי הכל מדיד. כן? כי בשעה אחת של משחק אתה יכול ללמוד יותר טוב על מישהו מאשר שנה שלמה אם תדבר איתו. זאת ההגדרה של משחק דיגיטלי, אני פשוט אעבור על זה בקצרה, כי יש את הקטע הזה של וירטואל ריאליטי, אתה בעצם לא יודע מה זה, כאילו וירטואל ריאליטי, בזה שאני יכול לעשות זום אין, זום אאוט, לעשות, לשנות מסגרת ייחוס, לקפוץ, לראות משהו מערכתי, לעשות זום אין על משהו, זה גם כן סוג של משחק. הקטע של שינוי ה-point of view הוא דבר מאוד משמעותי לגיימרים ולשחקנים, שמסתכלים על שחקנים אחרים. זה גם כן חלק ממשחק, זאת אומרת, אני קורא לזה היום המציאות המשחקית, זה שם יותר כללי, מ-virtual reality, augmented reality, כל זה gameful reality, כי זה נכנס לכל דבר. ואם מנקדים אותך או נותנים לך בכלל פעילות על משהו שעשית, נותנים לך קצת פידבק או משהו, בכלל זה gameful. gameful לא playful לחילופין, כי playful פחות תחרותי וgameful יותר תחרותי. בואו נדבר טיפה על דור המשחוק בקטנה. זה דור המשחוק, סתכלו מה שהם כותבים. אני לא יודע אם אתם מבינים את השפה הזאת, תעשה לי סאב, תירשם, תספר בגיימפליי. זה מה שמעניין את הבני נוער היום. ילדי ישראל במקום הראשון, זה שקופית שלי מהרצאה מ-2003, כולל עכשיו, 2017, עקביים, מקום ראשון בעולם, במספר השעות שמקדישים למשחקי מחשב, 20 שעות, זה כמעט עבודה, שבוע עבודה, ממוצע בשבוע, מקום ראשון בעולם. לא רק בנים משחקים, גם בנות משחקות במשחקי מחשב, זה כמעט 54%, 46%, פחות או יותר, בנים, בנות. יש משהו מעניין מבחינת הפיתוח של משחקים, יש פה שובה שזה מופיע? כן, אני לא יודעת. אוקיי, נכון שאנחנו לא רוצים לעודד בנות ללמוד הנדסת תוכנה, להיכנס לתחום הטכנולוגים, להייטק, תראו, בתחום המפתחים, כמו בתחום האי-ספורט, זה אחוז של הבנים, זה אחוז של הבנות, רק 15% בנות משחקות במשחקים, או בעצם מפתחות משחקים, זה הולך להשתנות, אין לי ספק שזה הולך להשתנות. אי-ספורט, תופעה ענקית, אני לא ארחיב עליה, אבל האי-ספורט בעצם משנה את הרגלי הצפייה שלי. אני יכול להיות הבמאי, אני יכול להיות הבמאי פה, לקבוע באיזה זווית אני מסתכל על תחרות. זה כמו שאתה הולך לראות ברצלונה נגד מדריד, כדורגל. יש קבוצות מקצועניות, סך הטורנירים, נכון לעכשיו, היה בסן פרנסיסקו, $10 מיליון לטורניר אחד. $10 מיליון, כל שחקן מרוויח $1 מיליון לטורניר.
140 מיליון צופים. שתבינו, 140 מיליון צופים. כאן אתם רואים גרף שמראה כמה אנשים צופים בתוכניות טלוויזיה שמשודרות בטלוויזיה הסטנדרטית, לעומת טלוויזיה ברשת, באינטרנט של הגיימינג, לעומת CBC ו-ABC וכל הערוצים האחרים, זה עובר אותם בהרבה. לא סתם בזוס קנה את טוויץ', בזוס מאמזון קנה את טוויץ' במיליארד דולר, ומייקרוסופט קנו את מיינקראפט בשני מיליארד דולר, ולא סתם הם קנו את זה, כי זה החיבור שלהם לדור הבא. שם החבר'ה האלה נמצאים, שם הם נמצאים בגיימינג. הם משחקים בהכל, זה סקר שעשיתי בכנס גיימינג שהיה בשנה, סליחה, השנה שעברה באפריל, עוד נתי עוד כנס, משחקים בכל המשחקים, ודווקא שם מיינקראפט כתחום נתפס כמשחק לילדים קטנים. רוב המשחקים שבניגוד למה שאני חושב, מה שאפשר לעשות עם זה בכיתה, רוב המשחקים שמשחקים בהם הם פיפה, משחקי ספורט, משחקי עיריות ואסטרטגיה. ברור, אני לא אדבר על משהו שמתמכר, אני אגיד את המילה הזאת, כבר התמכרו רק לשמוע את המילה הזאת. אוקיי. דוגמאות ויישומים בכיתה. מה אפשר לעשות עם זה בכיתה ואיך זה עובד? אז ככה אנחנו רוצים לדבר על זה עכשיו קצת. ולפני הכל, בואו נשמע מישהו מתוך התוכנית משחקים לעתיד של אקדמיה ברשת. נשמע את תומר חן מכיתה ח', תמיד כיתה ח' ברזיאל, בואו נראה איפה אתה תומר. כן. מאוד חשוב לי שתשמעו דווקא אותו קור, בא עם קול אותנטי, מאוד מעניין, לא את כל ההרצאה, התוכניות עצמם היו הרצאות של 7 דקות כל פעם עם רעיונות, הבאתי הרבה מאוד אורחים לאולפן, עם מפתחים, גיימרים, גיימריות ותלמידים. אנחנו נעבור ונקפוץ לדקה ה-16:30. בואו נשמע. ללמד הוראה של מדעים וטכנולוגיה זה לא פשוט, כדאי לשחק במשחק הזה, כי גם הוא מאוד כיף וגם אתם, כשאתם תיכנסו אליו, אתם תרצו לעשות עוד דברים והכל, אפילו אם זה קשה. אני מדבר עכשיו על תלמידים, שמשחקים זה לא דבר קל, דבר קשה, במיוחד סימולציית חלל, כמו משחק שהוא מדבר. אתם תלמדו הרבה. תראה, אם צופים לנו מורים, ואומרים לעצמם, ללמד הוראה של מדעים וטכנולוגיה זה לא פשוט, ונראה לי שאתה מאוד נהנה במשחק וגם לומד ממנו. יש לך איזשהו טיפ למורים שהם רוצים לשלב את זה בהוראת המדעים והטכנולוגיה בכיתה? מה הם צריכים, לעשות? בעצם צריך לתת מטרות לתלמידים וכל מיני דברים שהם ירצו להגיע אליהם. למשל, תנחיתו משימה על מדעים, תחשבו, יש לכם כזה כמות דלק, כזה כמות המנועים שלכם, למשל, יש לכם את הסוג מנועים האלה, נסו להיכנס לחזרה לכדור הארץ, דברים כאלה. בעצם להכין להם איזשהו משימות מוכנות מראש, שייתן לתלמיד אפשרות ללמוד את המשחק ואת הסימולטור בצורה יותר פשוטה, יותר קלה? לא. או שאתה לומד לבד, או מה ההבדל? צריך קודם ללכת בבית וללמוד מה זה כל דבר, מה זה הנתונים, מה זה המנוע הזה. המורה צריך ללמוד גם? לא. המורים עכשיו. המורים גם לדעתי צריכים ללמוד כדי שהם יוכלו ללמד את התלמידים. שידברו באותה שפה. כן, וגם עכשיו בא, זה צפייה כלימוד רכב, עכשיו בא המשפט הכי חשוב לדעתי בכל החצי שעה הזאת. רוצה שתקשיבו טוב, ומה שיש לתומר להגיד, להבדל בין למידה בבית הספר, לבין למידה בסימולציות האלו, במשחקים. דרך אגב, תומר הופיע בכנס רמון לחלל, אם מישהו היה שם, הוא יכול לראות אותו, היה סשן, הסשן שהוקלט, שווה מאוד לראות מה הוא עשה שם. אז בואו נראה מה הוא אומר על ההבדל. ההבדל בין לימודים, לימודי פיזיקה ומדעים ומתמטיקה בבית ספר למשל, למשחק הזה, שאתה לומד בתוך הבית ספר, שאתה בעצם אומרים לך לעשות את זה, אתה צריך לעשות את זה כי אתה רוצה לסיים. המשחק אתה תמיד תרצה ללמוד ולהמשיך לעשות דברים, ומזה אתה באותו הזמן לומד. אז בוא תעזור למורים, איך הם יכולים למשוך את זה ולקחת את המוטיבציה של... אוקיי, אני מבין שאתם מבינים, אני מקווה שאתם מבינים את העניין. מאוד מעניין מה שהוא תומר אומר, ובעצם מה שהוא אומר, שכשאני לומד במשחקים, בעצם זה למידה, אני לא כאילו מוגבל, זה לא שמישהו מכריח אותי, ואני לומד כל הזמן. עצם המשחק זה הערכה שלי, אם אני לא טוב במשחק, יש לי כבר הערכה. מעריכים אותי על זה. המשחק עצמו מעריך אותי. אני רוצה להיות מוערך. וזה הבדל מאוד מאוד גדול. כשמדברים על מרחב וסער על מקום מוכר, אנחנו מדברים על כמה דברים. וכמובן, כל הטכנולוגיות האלה מאפשרות לי להגיע למרחבים כמו החלל, או מרחבים ננו, מרחבים כאלה שהם בכלל זרים, אכזריים ומוזרים. זה יכול להיות גם לבחון מרחבים של כפר, עיר, ראינו את הדוגמה הנפלאה הזאת של המפה וה-GPS, שאתה יכול להיות פונה כאילו מפת הזיכרונות משותפת, פשוט נפלאה. יכול להיות משהו אחר, של המרחב של הרחוב,
שכונה, עיר, ארץ, עולם, מרחבים מסוכנים, מרחבים לא נגישים, ויש גם את המרחב של הדמיון והרגש. אתה פשוט יכול לבנות איזשהו יצירה שהיא עוסקת בתחום הרגשי, תחום האומנותי, ולא צריך זעזב בקטע של האומנות. אני רוצה להראות לכם איזושהי דוגמה מעניינת, בטח מכירים, אבל לצורך העניין. טילד בראש זה פרויקט של... מישהו שמע על טילד בראש? טילד בראש. לא? מי שזה טיפה? טילד בראש זה טכנולוגיה של גוגל, נתחיל מזה. טילד בראש עובד עם טכנולוגיה של חברת HTC Vibe. HTC Vibe, הדבר הזה עולה, פעם זה היה עולה $10,000, מה שהיא מחזיקה ביד עם החיישנים ויוצרת עכשיו את האומנות שלה, עולה בין $600 ל-$800. לחילופין, הקסדות והמשקפיים האחרות עולות $300 או $400, אבל עדיין החוויה, מישהו התנסה בכזה דבר? virtual reality כאילו? ביצירה, אתה יוצא עם זה, אתה בונה בתלת ממד, מה שאתה רוצה. סתוק זה נראה. זה מה שהיא רואה במרחב. כל דיגיטלי, תלת ממדי. אני רוצה לקבע את ה... זה, ברגע שיצרתי את זה, זה כמו מודל שפיתחתי ב-XMAX, ב-3D, זה מודל שנשאר, אפשר לשחק איתו, לשלב אותו לדברים אחרים, ולהטיל את זה. רק עם משקפיים או לחילופים, אני עושה סרטון. אם אני נכנס בפנים ועושה שום גיימפליי סרטון, ואז אפשר לראות את זה בתלת ממד, או שמישהו אחר עושה סרטון. כן, מצלמים את המרחב כמו בגלל כל גיימפליי, לוחס את הכפתור קטן, זה לא כמו שפעם היום. אתה עושה כמו שרואים פה, שעושה סרטון. זה הטילד בראש, בעצם מאפשר לי ליצור, תחשבו על מקומות העבודה, אומנות, זה הכל הולך להשתנות. אבל איך אתה רואה את זה מבחוץ? הרי אתה לא... מצלמים את זה. כן, היא משקפת גם? בואו נכנס לקטע הטכני של איך בדיוק מצלמים. מצלמים גיימפלי, כמו שאפשר לצלם כל דבר, מצלמים גם את זה, לוקדים את זה, כי זה הכל דיגיטלי. במקרה הזה עשו שילוב, כאילו לקחו את התמונה שלה, הרי בעצם רואים מישהו עושה תמונות סתם באוויר, לא כאילו מוזרות. לקחו אותה, חתכו את הדמות שלה ואת רואה בעצם מה שהיא יוצרת. עשו על בשל, אבל זה מה שקורה, היא יוצרת בתוך התלת מימד. היא בילדרית, היא יוצרת את הדברים. תחשבו מה זה עושה לקריאיטיב. זה טכנולוגיה, תזכרו מה שאמרתי, שמשהו כמו $600-$800. ועם זה אפשר לבוא לכיתה, לא בטוח, אבל אלה הטכנולוגיות שקיימות, שמתקדמות. מיינקראפט הוא הצלחה מסחררת, כי א' הוא הרבה יותר זול, הוא הרבה יותר נגיש, ומה שהוא מאפשר, הוא מאפשר יצירה ובנייה כמו טילד בראש, אבל בהרבה יותר, הרבה יותר זול ובצורה שיתופית. מיינקראפט נקנה על ידי מייקרוסופט, בעצם חברת מז'ונג נקנה על ידי מייקרוסופט, ויש עוד נישה שבחור טוב, ידיד שלי, ג'ואל בניו יורק, שהוא בנה את מייקרוסופט אדיוקיישן, סליחה, את מיינקראפט אדיוקיישן עבור מורים, הוא פשוט פיתח שם אפשרויות ליצירת תלקיטים, ליצירת עבודות, ומיינקראפט אדיוקיישן נכנס בהוראה של נשיא ארצות הברית, לשעבר. ברק אובמה לכל בתי הספר בארצות הברית כהוראה, הוא השקיע שם $500 מיליון כל שנה למשך 4 שנים, בתחום הזה של להכניס את המשחקים ולהכניס את מיינקראפט כתחום דעת שאפשר ללמוד בו כל דבר. זה מאוד מאוד קל, ובואו נראה איזושהי דוגמה של זה לשילובים Let's go to a place where everything is made of blocks, where the only limit is your imagination. Let's go wherever venture down to the darkest caves. יחסית מאוד פשוט וקל, זה בא עם כל מכשיר היום. יש מייקראפט אדיוקיישן שגם איתה מחינם, מערכי שיעור.
כל דבר אפשרי לעשות את זה. אני רוצה טיפה לדבר על התנסות והחוויה האישית שלי, כשבנו, בזמנו... איך היית משלם? אני שוב חודם משהו על שיעור, איך היית? בזמנו, יש המון דוגמאות, מי שהורא ביולוגיה, דרך שהורא אוריינות, דרך שהורא למידת שפה בהנקז המלמדים, הומנים ועד לבנייה בשיעורי הנדסה, מכניקה, דינמיקה ופיתוח. יש המון דוגמאות בכל העולם לזה, דרך בנייה של מודלים עצמאיים. הקושי הגדול, מה שאתם אמרתם זה נכון, א', למורה אין זמן, וזה מסובך. עכשיו, מה שאני מציע פה זה דבר טיפה שונה, אני לא מדבר על זה, אני חושב שמה שאפשר לעשות זה פשוט לקחת את התלמידים ולשתף אותם בתהליך. לשתף אותם כחלק אינטגרלי, כמובילים בתהליך הזה. כי כשהקמתי את איילנד בזמנו, ב-2010 הקמנו את איילנד, זה היה הווירטואלי שבו השתמשנו גם במופת, עם מבוסס קוד פתוח ללמידה והדרכה ואימון, ושם גם חברות, גם מכון מופת, גם בתי ספר. לנהל את השרת הזה, לנהל שהכל יפעל כמו שצריך, ואבטרים ייכנסו ושילם את הלבוש, זה המון המון עבודה, זה המון טרחה, זה המון זמן. למורה אין את הזמן הזה, אתם בעצמכם סימנתם את זה כראשון. אז אל תתעסקו עם זה, תנו את זה לתלמיד, שהוא יבנה והוא ילמד לתכנת שרתים, הוא יבנה לתחזק שרתים. מיינקראפט מאפשר בנייה של גן. מיינקראפט הוא גדול, ואפשר ליצור גנים כאלה, גנים סגורים, שרק הכיתה יכולה להיכנס, והתלמידים יכולים לנהל את השליטה ובקרה יחד עם המורה. יש שם כלים, נקרא מיינקראפט אדיוקיישן. ממש כלים לפיתוח תלקיט, לשילוב הערכה אלטרנטיבית וחלופית, וכל מיני דברים מאוד מעניינים שאפשר לעשות עם זה, וזה לא סתם, זה מצליח כל כך, כי הכלים יחסית אפשריים. זה מה שקורה, אני אתן לכם איזושהי דוגמה ממיינקראפט שעשו בשוודיה. לקחו את בתי הספר, ואמרו להם, תקשיבו, יש לנו בעיה, אנחנו רוצים, כמו שיש כאן, יש לנו בעיה, אם היו עושים את זה פה בארץ, זה היה נהדר. למה יש בעיה של תחבורה ופקקים, אבל טוב. אמרו, אוקיי, אנחנו רוצים לתכנן את גוטרברג העתידית, גוטרברג העתידית, נותנים לתלמידים, מכניסים אותם לתוך המרחב, בואו תבנו עכשיו את העיר ותציעו הצעות, יחד עם ועדת התכנון המחוזית, העירונית. קל זה טאבה. טוב, יהיה קצת קשה להשיג את שר השיקום והבינוי, את שר האוצר היום, אבל אולי, לכו תדעו, אולי משהו יקרה מזה. הרעיון הוא כאילו לשתף את האנשים בפנייה של השכונה שלהם, של העיר שלהם. זה ממש פרויקט שקיים. במקרה הזה הם לקחו ומיפו את כל השטח. יש גם פרויקט בדנמרק כמו דומה לזה שהם עשו. ממפים את זה ובונים את זה ומציעים הצעות לאיך תראה העיר העתידית שלהם. זו רק דוגמה אחת מתוך הרבה מאוד דוגמאות. גוטרברג סטאד, אתם רואים שזה העיר, זה סמל העיר, יחד עם העירייה והתלמידים יוצרים ובונים את העיר שלהם בתלת מימד, יחסית פשוט וקל, לעומת מה שהיה פעם, פעם זה היה סיוט, זה לקח המון המון שעות, אני זוכר שהפעלנו את איילנד, זה היה ממש קשה להעלות את השרתים, שכל האסטים בתלת מימד יעלו, ובכלל לא היה חיבור רשת וחומרה, זה היה הרבה יותר מסובך, היום אתה לוחץ שני כפתורים, אומר לתלמיד, שמע, אתה תהיה אחראי על השרת, אתה תקבע יחד איתי מי נכנס, בום, זהו. זה אחרת, בוא נגיד ככה, עבר זמן, משהו כמו 10 שנים, והדברים השתנו רק לטובה, הרבה יותר קלים, הרבה יותר פשוטים היום, ממה שהיה פעם. בכלל לדעתי, הדור הזה הוא דור שסתם משמיצים אותו. אני כותב על זה בהרחבה בספר מזכות העתיד, פשוט תרשמו חנן גזית, גיימפול הירוס, גיבורי העתיד, מזכות העתיד, תוכלו לראות, משמיצים אותו לחינם. מהמחקר שלי לפחות אני יודע, שעשיתי מחקר אמפירי על בני נוער ותלמידים שמשחקים במשחקים דיגיטליים, איזה רשתות חברתיות הן בנות, איזה כישורי ניהול הם מפתחים, אני פשוט אומר את זה בקצרה, אלה 7 המאפיינים המרכזיים שאני מצאתי, יש 20, אלה 7 שבחרתי להביא כאן, זה כל מה שהיינו מצפים מתלמיד וסטודנט. זה מה שמפתחים המשחקים הדיגיטליים מרובי המשתתפים, לאו דווקא, גם המקומות האלה שאני יוצר ביחד, כמו מיינקראפט, מאפשרים את זה. כי מישהו למשל, הוא טוב ב... הוא לא טוב בתכנות או לתכנת הקוביות שם, אבל הוא כן טוב בלעשות סרטונים ולהציג את זה כשר החוץ, כלפי חוץ. להיות התקשורת של... מישהו אחר יכול לכתוב את הסיפור. מישהו אחר בכלל הוא בקטע האומנותי שיכול ליצור את הספרייטים, מה שנקרא, את הכיסוי, את הדברים בקטע האומנותי. כל אחד יכול לבוא לידי ביטוי שם, כמו שאמרתי, במקומות האלה, גם בווירטואל ריאליטי, אתה במאי, אתה הגיבור, ואתה יכול לקחת גם תפקידים שונים בתהליך. אלה הדוגמאות, אוהבים ללמוד, את מתמידים, יצירתיים, מאוד אופטימיים, וגם רגישים לזולת. אני לייק מה שחושבים, כולם חושבים ש...
בזבוז זמן מצד אחד, וגם הופך אותם לאפתיים ומנוכרים, פשוט לא, ההפך מזה, ההפך הנכון. זה לא מחקר. משחק כמו GTA הוא משחק מאוד פופולרי, מפתח רגישות לזולת, ומשחקי המלחמה שהצגת, מפתחים רגישות לזולת? התשובה היא כן, ונדבר על זה בהרחבה בנפרד, כי זו הנושא שלנו היום, על בירת המיתוסים, על אלימות, כן, התשובה היא כן. כן. יותר מזה, אני לא רוצה להרחיב, אבל יותר מזה, אפילו אם אתה משחק את הצד של הטרוריסט, מסתבר. נרחיב על זה, אני אשמח לדבר איתך בהפסקה להרחיב על זה. גיימרים מבחינתי זה מקסים, אלה הדברים של הגיימרים, מבחינתי זה מקסים. מוכווני מטרה ואתגרים, קשובים ומרוכזים, סקרנים, אוהבים ללמוד, יצירתיים וגם מכילים ואמפתיים. מכילים ואמפתיים מאוד. כי כדי להתקדם, כל המשחקים המתוכננים, זה משחקים חברתיים, אתה לא יכול להתקדם בלי שאתה שם לב למישהו איתך, ואם אתה יכול אפילו לעזור לו, אם אתה לא עוזר לו, אתה לא מתקדם. אתה חייב לעזור למישהו, לעבוד בצוות כדי להצליח. אוקיי. Okay. לשחק את ההיסטוריה, יש הרבה מאוד משחקים, אבל פה אתה יכול לשנות, גם ללמוד על חוכמת ההמונים שהיה פעם, וגם לשחק מצביא בעבר. משחקים זה הנוכחים בחיים שלנו, גמיפיקציה תראו בכל מקום, והדרך הטובה ביותר לשנות התנהגות של אנשים היא בדרך של הוספת הפן, זה מה שאנחנו מחפשים. עכשיו, הפן עצמו זה לא בקטע של פלז'ר, אלא שאני אומר כזה דבר. תוסיף את האתגר, את האתגרים, ואז תהיה לך הנאה מפיצוח האתגר. פיצוח האתגר הוא הנאה, ואז אתה בעצם נהנה ואתה ממשיך הלאה. זה המשחוק, זה התיאוריה הפן. אנחנו מכירים את זה מווייז, איך שכנעו אנשים להתחיל למפות את הדרכים, למצוא את המשחוק. יש עוד כמה דרכים. אני רק אציג פה כמה דברים ממש בקצרה על פלטפורמות משחקיות, בוודאי אתם מכירים אותם, מדואולינגו שבה מוליכים אותך בתהליך ומשחקים לך את כל הדרך ממידת שפה זרה, בטח מכירים, דרך מולטיפול קלאסרום שבה אתה בעצם משחק בתור משחק תפקידים מרובי משתתפים ומתקדם בתהליך שלך כלמידה. צריך ללמוד איך לעשות את זה, אבל זה ממש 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 לא בשמיים. זאת אמירה שאני מאוד אוהב של אילון מאסק. אילון מאסק דיבר על כך שהמשחקים יהיו חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. למעשה לא נוכל להפריד מה אמיתי ומה לא אמיתי, כבר הופכים להיות חלק מאוד חשוב בחיים שלנו ושווה לדעת. איך עושים את זה בצורה נכונה? אני רוצה פשוט להראות לכם שתי דוגמאות עכשיו מתוך דברים שעושים בכיתות לימוד, שעונים על השאלה מבחינת הזמן, מבחינת היוקר, המחיר, אוקיי? אז בואו נראה, דוגמה ראשונה היא הדוגמה של מה שעושים עם נירפוד, קצת מזכיר את מה שראינו קודם, בהרצאה הקודמת. נירפוד VR מאפשר למורים ליצור התנסויות חווייתיות לתלמידים בכיתה, ושהתלמידים בעצמם יוצרים את זה. A future that begins in a 21st century classroom. It was the dream of Wandel herself. You see how virtual. We are going to visit Bryce Canyon in Utah. But these fourth graders at Discovery Elementary, look at your screen, aren't leaving Deltona. Isn't that cool? They're learning about rock erosion using virtual technology. Did you find the sedimentary? דרך אגב, אני הייתי בברייס קניון, מקום מקסים באריזונה, אבל אף פעם לא חשבתי שאני אוכל להביא את זה לכיתה. של הבת שלי ושל הבן שלי, ואז הם יוכלו לחקור את המבנים המיוחדים שם. וזה אפשרי עם הווירט של רדי שנקרא נירפוד VR. VR. כן, יש נירפוד VR. כן, בדיוק. דוגמה אחת, יש הרבה מאוד דוגמות נוספות. דוגמה שנייה, פשוט רוצה לעבור לראות כמה דברים. דוגמה שנייה נוספת מתוך דברים שעושים בכיתה. זה קצת מזכיר את האופן סים שלנו, אבל פה זה טיפה שונה, זה נקרא co-spaces, open sim, כאילו זה פה הווירטואל ריאליטי שאתה בונה דברים, ו-co-spaces. Introducing co-spaces. A platform that allows anyone to create, explore and share fantasy worlds. Co-spaces gives you the tools to unlock a new learning experience. Tell exciting stories, or just let your imagination flow. Share the experience with your family, or scare them with your terrifying T-Rex.
unlimited worlds await to be explored. מה שקורה ב-Go Spaces, יש ספרייה ענקית של מודלים תלת ממדיים, זאת אומרת התלמידים לא צריכים בעצמם ליצור את המודלים, אלא מקבלים מבחר אפשרויות, ואז הם יכולים ליצור, הם בעצם יוצרים סיפור. כמו שראינו באפליקציה של ה-GPS, הם יוצרים את הסיפור שלהם בתוך המרחב התלת ממדיים, יוצרים את הזירה, הם יוצרים את המרחב, הם יוצרים את האובייקטים, משתפים את זה, יכולים לבנות על זה, ובדרך זאת גם אפשר ללמוד כל מיני דברים שקשורים ב... מקצועות אומנים יותר, מאוריינות ועד ללמידת שפה אחרת. זה מה שעושים עם קוספייסס, חברה מגרמניה. זה שוב דוגמה למה שאפשר לעשות. הדוגמה אחת האחרונות שאני רוצה להביא זה מה שנקרא, לנפץ את העניין של המחיר הגבוה. לא סתם הזכרתי שהווייב עולה 600-800 דולר. מישהו שמע על... על הבוקס, פרויקט קיקסטאר שעכשיו, ממש עכשיו יצא לדרך, פרויקט של שני חבר'ה מאנגליה, בואו נסתכל ונראה את זה, אני פשוט אגדיל את המסך טיפה, נוכל לראות על מה אנחנו מדברים. מצוין, יופי, דלת. כל הטכנולוגיות היקרות האלה הולכות להיות לכל אחד מאיתנו. בואו תראו. כן, אני חושב שזה נחמד. קול, תודה. Hey Dad, can a waterproof robot use a fire extinguisher? Yeah, probably. Awesome. Hey Dad, can you launch an invisible rocket off a hot airplane that travels to Mars and captures aliens and returns the secrets back to Earth? Yeah. יש לנו פה ילד סקרן, כן? שמקריד את האבא בסקרנות שלו. יש לנו פה חיבור בין וירטואלי לעולם אמיתי. בעצם שאני עושה להם הקוביות, מי שמכיר את גיימר, כן, גיימקר שהיה פעם, שאני בונה בלוקים כאלה, כל בלוק היה מייצג משהו, אז אני בונה את זה בעולם האמיתי, סורק את זה, לכל צבע יש פונקציה מסוימת, ומתוך זה בונה משחקים. פשוט בונה משחקים דרך הדבר הזה. זה עובד גם עם האייפד, קונים פשוט הקוביות, כמו לגו, נחשוב על זה כמו גיימקר ולגו ביחד, ודרך זה תיוצר משחק. וככה זה נראה בעולם האמיתי, גם יצירת אנימציות, גם יצירת משחקים שלמים. יחסית בעלויות נמוכות. אוקיי, זה היה בלוקס, בלוקסלס. והדבר האחרון שאני רוצה להראות, שהוא באמת מבחינתי אחד הדברים החדשים, נקרא זאפ, אבל לא סתם זאפ, אלא זאפ, רגע. Hey Kickstarter, I'd like to show you something mind-blowing. This is Zap Box. Zap Box. או זאפ רק זאפ בוקס. לשם אנחנו הולכים. לא 600 דולר, לא 800 דולר, 30 דולר, 30 דולר, זה כלום. פלטפורמה וכל מיני חומרה ותוכנה ב-30 דולר, שאתה יכול לבנות את כל מה שאתה רוצה, גם באוגמנטד וגם בווירטואל ריאליטי. הפרויקט הזה הולך עכשיו כאן, בחודש האחרון, הולך להיות באוויר ממש בקרוב. Virtual objects and environments are anchored to things in the real world, providing a new and intuitive way for users to interact with virtual content. For developers, it represents an untapped medium with creative possibilities that are only just beginning to be explored. Here at Zappa, we're really excited by the creative possibilities of MR. To try out Microsoft's HoloLens right now will set you back $3,000.
We set ourselves the challenge of creating a much תחשבו על זה שפשוט מורידים בדרגה שלמה של סקייל ל-330, דבר אדיר, $30. We've designed the entire Zapbox offering, from the underlying software to the physical components, to offer the best possible mixed reality experiences using existing smartphones and without requiring expensive additional hardware. We're now ready to share Zapbox with the Kickstarter community and to offer you the opportunity to experience MR from your existing smartphone for only $30. It's 100 times cheaper than a HoloLens dev kit. For your $30 pledge, you'll get a cardboard headset, 2 cardboard controllers, a wide-angle lens adapter, and a set of point codes. יש לנו גם קונטרולים וגם משקפיים וגם את כל הפלטפורמה ואת כל החומרה והתוכנה. קיצור, יש המון צעצועים לשחק איתם. כשכל הדבר הזה בעצם הוא משמש ליצירה גם, את התלמידים בעצמם יכולים ליצור. עכשיו זה כל הזמן משתנה, אנחנו צריכים להמשיך ולעקוב אחרי הדברים שמשתנים. אז זה היה זאפבוקס. שזה בזה פחות או יותר, סיימתי את ההצגות של הטכנולוגיות, כי באמת אין לזה סוף. אבל כשאנחנו באים לכיתה, או באים בכלל לעבוד עם תלמידים, צריכים להבין שכשאני רוצה לשלב את הדברים האלה, אני צריך לעבוד על ארגז כלים מאוד מאוד מדויק כדי לא מצד אחד ליצור התמכרות ומצד שני לא מה שנקרא לשפוך את התינוק עם המים, לא להתמקד בטכנולוגיה, להתמקד במטרות של הלימודיות והדרכה נקרא לזה, הלמידה וההוראה. אז עשרת המימים של ייצור ומסחוק נקרא לזה, בכל דבר, זה גנרי, זה גם נכון לדברים אחרים, אבל בטח ללמידה, עשרת הדברים האלה. אני רוצה ליצור את זה למשתתפים, את התחושה של העצמה, את התחושה שהם פועלים, את התחושה שהם מתקדמים, זה לא זבנג וגמרנו, אני לא נותן איזה שובר עכשיו לכו תעשו, זה לא. זה תהליך, צריך להבין שמדובר בתהליך. וכשמדובר בתהליך, אז כשאני בתור מי שמעצב את החוויה, או שהתלמידים הם אלה שיעצבו את החוויה, ואני גם היו לי פגישות עם, יכול להגיד, עם בי-אדיוקיישן, שפה אני אמרתי, אוקיי, למה שהמורה, המורה כל כך עסוק, זמנו יקר, הרי כשאני מפתח משחק, ופיתחתי לא משחק אחד אלא הרבה, אתה לומד הכי הרבה מזה שאתה בעצמך מפתח. אתה בעצמך בונה. תנו לתלמידים לבנות את ההתנסות. תהיו מלווים בדרך, והתלמידים הם ייקחו חלק פעיל יותר ומרכזי יותר בתהליך. אני חושב שזאת הדרך שלשם אנחנו הולכים. כאן מקום להזכיר את פרופסור מנוחה בירנבאום, מי שמכיר, מחלופות בערכת הישגים. איתה כתבתי גם מאמר, ואנחנו הולכים לפרסם פרק בספר בנושא הזה. לתת לתלמידים מקום יותר מרכזי בכל התהליך הזה, שגם של ההוראה, של הערכה ולמידה, ולהבין שאנחנו צריכים להכניס שחקן לתוך מסע שעובד על המוטיבציות הפנימיות שלו. ואני יכול לשאול כל אחד מכם היום, וכמו שאני בוחן את עצמי בשיעורים או בהרצאות שאני מעביר, אני אומר, רגע, ההרצאה הזאת, עד כמה היא הייתה משחקית? האם היא הייתה עבדה על המוטיבציות הנכונות, המוטיבציות הפנימיות? האם עודדתי אוטונומיה? האם עודדתי שליטה? האם עודדתי רמת מיומנות גבוהה? כן, זה כל האמפר הזה, מה שאתם רואים שם, הפער בין הרצוי למצוי. ממש אפשר לבנות מכוון, זה מה שאני עושה בימים האלה, בונה מכוון שכל אחד יכול להחליט ולראות עד כמה הפעילות שלו היא מובילה ומעודדת מנועי מוטיבציה פנימית. כי מה שאתם רואים מסביב, בגלגל הזה 360 מסחוק של תהליכים, זה מוטיבציה פנימית. אתה יכול לשאול את עצמך את השאלה הזאת, איך אתה עושה את זה נכון? שייכות מעורבות, תרומה לקהילה, דיבור פה על פרויקטים חברתיים, האם אתה כאילו מקדיש, האם אתה אפיק, האם אתה מוכן להקריב מעצמך כדי לפעול עבור אנשים אחרים? כן, אם אתה שואל את עצמך את השאלות האלה, ואז אתה בוחן את הפעילות במניין של פעם מול מצוי ומצוי. תמיד אני חוזר לאותה נקודה שגם דיברנו, זה המון פעמים שישבנו גם באקדמיה. הטכנולוגיות משתנות, ראיתם פה טכנולוגיות שלפני חצי שנה לא קיימות, אבל הבן אדם נשאר אותו בן אדם, והמטרות שלנו נשארות אותו מטרות, אותן מטרות לימידה, אותן מטרות הוראה, אנחנו רוצים להוביל תהליכים, להוביל שינוי, להפוך את הסטודנטים שלנו ליותר, נקרא לזה מודעים ואנשים אזרחים טובים, והדרך לעשות את זה היא להסתכל איך הטכנולוגיה משרתת אותנו, ולא הפוך, איך נקרא לזה, אנחנו כאילו משרתים את הטכנולוגיה, זה לא צריך לעבוד ככה, אלא להפך, לשים את המטרות קודם, וזאת הדרך, לדעתי הדרך שהיא טובה, גם נותן איזשהו מצפן לעשות את זה בצורה נכונה. אז לסיכום, כשאני רוצה לבנות פעילות משחקית וירטואלית, לא משנה איך שנקרא לזה, אני צריך לשאול את עצמי 5 שאלות, יש אפילו יותר, אבל אני נקראתי ב5 המרכזיות. אוקיי, כאן שאתם רואים על המסך.
האם זה מעודד תחושת מסוגלות אישית או קבוצתית? Self-efficacy, self-regulation, כל הדברים יש... האם זה, יש גם group regulation, האם זה מעודד את זה? עצם הפעילות שאני עושה, okay? האם זה מעודד תחושת שליטה? כמו שראיתם את תומר שהוא דיבר על זה, שהוא בעצם, הוא זה שלומד, הוא זה שקובע, לא קובעים לו, הוא צריך לסיים משהו לסמן וילד ולעבור הלאה. בתוך הריבוע הזה של הכיתה, האם אני יכול, מה שנקרא, לעגל את הריבוע, כן, הפוך, על הפוך, האם אני יכול ליצור שהיא פעילויות שהן יותר כיפיות ומעניינות, אפילו מיני התרחשויות של משחוק, או לא חייב להיות משחוק במובן של משחק לניצחון, אלא פלייפול אפילו, פלייפול שזה כסוי יותר בפן, פחות תחרותי. האם זה תואם לסגנון הלמידה? פשוט לא לנו כל כך זמן, אבל במחקר שלי גיליתי שיש לנו 4 סגנונות למידה שונים. ורוב הלמידה, אתם יודעים מתי מתרחשת? בשם. אחרי הפעילות. אני יכול להיות פרפר, לרפרף בין דברים, אני יכול להיות להתמקד במשהו כמו דבורה, אני יכול להיות נשר, להסתכל על הכל מלמעלה, ואני יכול לעבור ביניהם. להיות, מה שנקרא, דולפין, מי שמכיר, דולפין, היתרון של דולפין, שהוא גם יכול לקפוץ מעל המים וגם לצלול מאוד מאוד עמוק. היכולות מעבר בבנייה או הסתכלות על מערכות מורכבות בין הלוקלי לגלובלי, זה מה שהופך אותי למומחה. זה מה שאנחנו רוצים ליצור אצל התלמידים שלנו. זה לא פשוט. רוב הלמידה מהמחקר שלי בכלל נעשית בשלב ההתנסות והפעילות. היא נעשית בשלב הרפלקציה, על התהליך. יכולת מיד אחרי או קצת אחרי. אז צריך לקחת את זה בחשבון. האם אני כאילו משאיר את הזמן הזה לרפלקציה? לא כל הזמן לעשות, learning and doing, כן, learning and doing, ו... אתה גם לומד אחרי שאתה מרפלקט על התהליך, ואז זה יוצר צריך את הלמידה המשמעותית. זה לפחות מהמחקר שלי, זה היה רק 5 שנים ורק 400, אוקיי, תודה, רק 400 ג'יגה של סרטונים וקליפים, גיימפלי שחקרתי, ממש ניתחתי את ההתנהגות. אז זה חשוב לדעת, האם אני מתאים את זה לסגנונות של הלומדים? יש גם טיפוסים שונים. והאם אני מספק עוגנים ורפלקציה, אמרנו, והאם אני נותן גם משוב? עכשיו, נורא קשה, למורה אומר, מה אתה רוצה ממני? אני צריך לתת משוב גם אם התלמיד הגיע לכיתה, הפריע לי בכיתה, השתמש בפלאפון, בכל הפרויקטים. מה עכשיו? איך אני אעשה את זה? אין זמן, אתם אמרתם, אין זמן. זה עול, זה בעייתי. אז יפה. בואו נכניס את התלמידים לעניין. בואו ניתן להם להיות חלק מהתהליך של הערכה. קוראים לזה חלופות בערכה. ניתן להם לבנות את המכוונים יחד איתנו, שהם ידעו על מה המוערכים, שישתתפו בתהליך. זה מחייב אותי לעשות, תבינו, הטכנולוגיה זה רק הכלי, זה מחייב אותי לעשות שינוי פרדיגמה, מחשבתי בכלל לגבי איך אני מתנהל בעבודה שלי, או בהוראה שלי, או בלמידה שלי, אוקיי? אז רק משחק אחרון, ברשותכם, לסיום, באמת, ממש, ממש לסיום, אני רוצה שתעברו שוב, באמת, ממש לראות מה לקחנו מתוך העניין הזה, אוקיי, לסיום, ממש זה בדיוק נשאר לי גם בזמן, מבין שאני אמרון בזמן. יש לנו פה ככה, יש לי פה שאלה, חשבתי על כך די הרבה. יכול לחזור את ה-QR? רגע, אז קוד QR אני חייב... לא, אבל זה יהיה יותר פשוט, יותר מהיר, תיק קוד QR אתה רוצה לזרוק? טוב. אוקיי, שנייה אחת, קוד QR, מספיק כרגע טוב, רגע. בסדר. אני בשאלה הזאת היא שאם אני מחליט לשלב מציאות מדומה או משחקית בכיתה, מה זה גורר? כי זה לא פשוט בכלל, ראינו בעצמנו, זה כאילו השאלה שאני עכשיו, תלוי גם בוא נעבור שנייה ונראה. עוד מעט אני אשיג את האוקיי, הנה מה שאנחנו רואים עכשיו. וואו, איזה יופי. אוקיי, אתם רואים עכשיו את הדברים, זה בזמן אמת עכשיו מתעדכן. האם זה מחייב שינוי פרדיגמה בכלל בכל התפיסה שלי של החינוך? אתם יכולים לענות על יותר מתשובה אחת, האם זה מחייב או כדאי לשלב תלמידים? מה שאני כאילו מטיף לו, רוצה שאנחנו נעשה את זה. האם זה מחייב אותי להעריך בצורה שונה את כל התהליך, כי אני מדבר על תהליך ולא על צילום. זה מחייב ולא מאפשר. איפה? לא, אתה אמרת, זה מחייב אותי לעשות הערכה שונה. למה אתה לא אומר, זה מאפשר לי לעשות הערכה שונה. זה מאפשר. מילה יותר טובה. אבל עצם זה שאת מכניסה את הטכנולוגיה, אין ברירה. אוקיי, זאת אומרת, אם את נשארת, אם נשארים בדרכי הוראה רגילות, סטנדרטיות, של... צילום תמונת מצב של מבחן, זה פשוט לא משקף בכלל את כל התהליך, את כל מה שנעשה. חנן, נראה שאתה מרכז את הפוקוס על המורה או על המרצה. השאלה שלי היא, האם אנחנו מסוגלים ליצור את השינוי הזה מבחינה טכנולוגית? כלומר, האם אנחנו יכולים ליצור את התוכן הזה, והתוכן הזה זמין לנו, שזה משהו שאנחנו מתקדמים לעברו?
מה הכוונה בתוכן? הכוונה, אם אני יכול ליצור שיעור כזה שהוא שיעור וירטואלי, כמו המיינקראפט אדיוקיישן שדיברת עליו. עכשיו, המיינקראפט אדיוקיישן אולי לא ידבר לתכנים שאני מעביר, אבל יכול להיות שיש פלטפורמות אחרות שאני יכול להכניס אליהם תכנים שיכולים לעבוד. קודם כל, הטכנולוגיה נמצאת שם. קודם כל, זה מאוד יכול לדבר. מיינקראפט אדיוקיישן, בטח לפרויקטים חברתיים, כי אתה מכניס לשם אנשים שפועלים בשיתוף פעולה. תן לתלמידים שלך, כלומר, הסטודנטים צריכים להיות, הם אלה שמובילים. הם אלה שמובילים. לחסוך לך זמן ואנרגיות, כמו בכל דבר. זאת דעתי. אוקיי, אנחנו רואים פה תמונה יפה מאוד, שינוי פרדיגמה הכרחי, מאפשר הערכה שונה, זה כמובן, אחרת אין אפשר. וככה לסיכום, ככה סתם, אם היית בדיוק עכשיו, לא מגיד, אתה לא שטור של הפקה, נכון? אז כאילו אמרתי, אוקיי, מכל מה שהצגתי פה, מכל מה שהצגתי, עם איזה טכנולוגיה היה לכם, בא לכם כאילו להתנסות, מכל מה שהראיתי פה, זה יכול להיות מיינקראפט ודומה, זאת אומרת עולמות וירטואליים שיתופים, ארגזי חול כאלה וירטואליים, זה יכול להיות זאפבוקס, שזה כאילו יותר מערכת שבה אתה יוצר תכנים ב-Augmented Reality, טיל ברש ליצירה, נירפוד, VR, זה כאילו יותר סיורים בעולם, ובלוקסס, זה כאילו מה שהראיתי עם פשוט פיתוח משחקים דרך ממשק אייפוד וממש קוביות אמיתיות בעולם האמיתי. ככה סתם, לא כולם חייבים, אוקיי? אני פשוט מראה לכם גם את הכלי, שתראו איך הוא נראה, הכלי הזה של השילוב, אוקיי? תנו שנגיע לעשרה, אנחנו נעצור, אני אראה להראות את הווינר, וכמה עוד? נגיע ל-18, חי, בסדר, אוקיי. תנו לכם להצביע, אתם יכולים להצביע. אוקיי. עוד שניים, זה מה שאני אומר תמיד בסוף שיעור. עוד שניים אנחנו מסיימים. אוקיי. 16. הצביעו. שיהיה נתקם נכון צריכים 30 וזה, נכון? אוקיי. לאט לאט ההתעניות יורדת, אבל לא נורא. בסדר גמור. הגענו ל-18, יופי, אז אפשר להראות 19 יותר אפילו. חי פלוס. אוקיי, שוטו ווינר. אוקיי, זה מעניין. טילט ברש. זה כמובן בחרתם באופציה הכי יקרה והכי כיפית והכי מגניבה. אנחנו צריכים לסדר. טוב, אז אני מזמין אתכם, אנחנו באפקט עכשיו, אנחנו קונים שני מכשירים כאלה. קונים שני טילט ברש לצורך פיתוח של משהו שאני יכול לפרט עליו. נקרא לזה אסקייפ רום ועוד משהו. טילט ברש, אנחנו קונים, כן, נזמין אתכם. מה השני? טילט ברש, אבל אני חושב שהבוקס הזה הקטן הזה הוא יותר מגניב, יותר ממזרי. בקטע הזה, אז זהו, הנה ראיתם גם דוגמה, אתם רוצים להראות משהו, לעשות משחוק של כמה נושאים בכיתה, עם מנטי, אתם יכולים לעשות את זה. ולסיכום, אני לא רואה את התוצאות, אבל באמת יש לכם פה מסך שכל אחד עכשיו, אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. היה לי כיף להיות פה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, פשוט לחפש אוחנן גזית או Game for Heroes, פשוט לראות, זה גם ספר שאני כותב, אז יש בלוג או ספר שככה נכתב. אני מניח שהתוכנית משחקים לעתיד תשודר ממש ממש בקרוב תעלה ליוטיוב במסגרת אקדמיה ברשת. אני באמת אשמח כדי לשפר את ההרצאה הבאה שלי, אם תכתבו שהוא משוב קצר, כל מה שעולה בדעתכם, חיובי כמובן, בונה, לא בונה, כן טוב, לא טוב, ואני כמובן את עיקרי המצגת, הדברים יעביר אליכם וגם תוכלו, יש את ההקלטה של הסרטון, אז תודה רבה וכמובן גיימון, לכולם. תודה.